Don't test me. Don't test me. צהריים טובים. צהריים טובים לכולם. צהריים טובים. איך נקרא לפודקאסט הזה? בואו נתחיל מזה. פודקאסט. לא יודע, בואו נחשוב תוך כדי הדיבור, אנחנו נשיג את המסקנה שלנו, איך נקרא. אתה אומר תוך כדי השיחות? תוך כדי השיחות, השאלות? כן. לא חשבתי על זה. יש לך משהו בראש, סניה? סניה או אלכסנדר? אלכס. אלכס. כן. לא זה ולא זה, משהו שלישי. אלכס. אז קודם כל, אלכס, מה שם משפחה? קרצ'בסקי. אלכס קרצ'בסקי. קודם כל רוצים להגיד לך מזל טוב. הנה בדיוק דיברנו על זה. מזל טוב, מזל טוב. תודה רבה. מקום שני, אליפות ישראל. כן. וצהריים טובים גם לאיציק. צהריים טובים. חבר, מתאגרף. לשעבר. טוב, חוץ מאלכס פה כולם כן, מתאגרפים לשעבר, מעולם הספורט. איציק קופצוף. כן. אהלן איציק. אהלן, מה שלומך? צהריים טובים. ברוך השם, מצוין. באמת. תציג את עצמך גם. מתאים לך הלוק. אני דניאל חסידוב. זהו. בן 35, בואו נתחיל גם גילאים. מה הגיל שלך? 32. 32? 34. רציתי לשכוח, אבל פתאום נזכרתי. אין מה לעשות. אז יוצא שאני הכי גדול פה. 34, כן, ואתה ככה, לכן מכבדים את הזה. בגלל זה אני באמצע. וגם זה אתה באמצע, בדיוק. הבנתי. טוב, מה... אלכס, תגיד לי, זה לא הציפיות שלך באליפות הזה שרצית באמת, את המקום השני. כן. כי אני, כמו שמבין, אתה כל הזמן רודף אחרי הזהב. כן. זה כבר גמר תשיעי שלי באליפויות ישראל. המעניין פה שעם מי שנפגשת בגמר, זה שלפני התחרות, זה היה הספארינג האחרון לפני התחרות שלך איתו גם, נכון? כן, בדיוק. והיה הבדל בין הספארינג שאנחנו אף אחד לא ראה, ובין הקרב שכולם ראו אותו? שם היה לי יותר כוח שהיה לי שם. בספארינג? בספארינג, כן. לא בגמר. לא בגמר. ורגע, בספארינג אתה ניצחת אותו? היה קרב טוב, היה קרב צמוד. לא, אני משער שגם בגמר היה קרב צמוד. כי זה כזה, אתם חבר'ה שאף אחד לא רוצה לוותר לשני, כן. אז ראינו את הקטעים משם. מעניין פשוט שזה בדיוק היה הבחור הזה שראינו את התמונות, אתה זוכר לפני האליפות? כן. ואחרי זה אנחנו רואים שהם נפגשים בגמר כבר. איפשהו ידענו, פחות או יותר שאנחנו נצא בגמר, כן. כאילו רואים מי יהיה במשקל, פחות או יותר. ואחרי זה אתה כבר משער. הייתה לי איזושהי ציפייה שאני אצא איתו בגמר. מצוין. מה אתה חושב שהיה חסר לך שלא ניצחת אותו? חסר היה קצת כושר. סיבולת? מה? אני עובד הרבה בעבודות פיזיות, מהבוקר עד הערב, אחרי זה אימון, היה חסר לי מנוחה. מה שהיה חסר לי קצת לנוח, לפחות איזה שבוע לפני. זה הספורטאים הפעילים במדינת ישראל. לגמרי. אתה יודע... לצערנו הרב האמת. בדיוק מה שאני חושב להגיד שבעולם, זה הספורטאי, זה הקריירה שלו, זה מהבוקר עד הלילה הוא עושה רק אגרוף. מכור לזה, ממש מהבוקר, צהריים, ערב, הוא רק מתעסק בזה, ופה בארץ כאילו יצא לי להתקל עם מתאגרפים ברמות טובות יחסית לארץ, שזה לא, הם רוצים שזה העיקר שלהם, אבל הם על הדרך או קצבים, או סבלים, או עובדים בכל עבודה, לא משנה, כל עבודה מכבדת את הבן אדם בסופו של דבר, אבל כאילו, בגלל שלא משקיעים כל כך בענף פה, בספורט, כל הזמן חסר את המקצועיות הזאת, לדעתי. זה גם המאמנים דרך אגב, גם. לגמרי. זה עבודה משנית שלהם, הם מהבוקר עד הערב עובדים בכל מיני עבודות, ואחרי זה הולכים לאמן את התלמידים שלהם. טוב, זה המשפט הראשון ששמעתי אחרי עליתי לפה וסיימתי את הקורסים, והתקשרתי לאיזשהו מאמן שהוא כבר בוותק הרבה זמן, הוא אומר לי, ממש משפט ראשון אחרי שהתקשרתי לו, הוא אומר, יש לך תואר אחר? אני אומר לו, כן. הוא אומר, לך תוכיח אותו ותשכח על זה.
כך הוא אומר לי. ומאז זה עצוב. לא חזרתי אליו, כי אמרתי, את אנשים כאלה מספיק, אני ממשיך בדרכי, לא רוצה לשמוע כאלה. אבל באמת זה מה שהוא אמר לי. הוא אומר לי, אתה רוצה להיות מאמן? האמת שכן, כולם אומרים לי את זה, זה תרביב, זה על הדרך. זה לא העיקר של הבן אדם. מין בונוס כזה, כן. בונוס כזה נחמד. מועדפת. אבל, כן. אז אם כבר התחלנו לדבר על האליפות, בואו נדבר מה אתם חושבים, כל אחד מכם, הפלוסים והמינוסים של התחרות עצמו. של התחרות עצמה של האליפות? כן, של אליפות ישראל בכללי. האם שמתם לב למשהו, לאיזשהו דבר שהוא לא כל כך טוב, ולצד שני דבר שהוא כן טוב? מה אפשר להדגיש פה? כי אני יכול להתחיל אם אתם רוצים. תתחיל. בוא נתחיל מהמינוסים. תתחיל אתה מהמינוסים, מה דעתך האישית? המינוס הראשון שקפץ לי לעין מיד שנכנסתי ועמדתי 5 דקות באליפות, שזה אני כמעט ולא רואה פנים חדשות. כל הזמן אותו. אני כבר אליפות שלישי מבקר, כמעט אותו אנשים אני רואה כשאני נכנס לעולם. לגמרי. וזה, אני חושב שזה מינוס. מה הסיבה, אגב, לכך שאתה חושב שכל הזמן אותם אנשים? הסיבה זה סיבה כללית, זה ההתפתחות של האגרוף בכללי במדינה. ההתפתחות מאוד ירודה. כן, אני חושב שאם אנחנו ניכנס לאליפות ישראל לג'יו-ג'יטסו או לג'ודו, אנחנו כל שנה נראה שם פנים חדשות. כמעט בטוח בזה. או אגרוף תאילנדי. או אגרוף תאילנדי, כן. זה המינוס הראשון שקפץ לי, ממש מיד רשמתי את זה לעצמי. אלכס, מה אתה אומר? מינוס, נו. אתה מסכים עם מה שאני אמרתי? כן. איך ידעת אם היא תיפגש בגמר? כי אתה יודע, כבר מכיר את כולם שם. פחות או יותר, כן. יש 2-3 מתחרים, וזה גם מתחרים משנה שעברה, וזה גם אותם האנשים שאתה עושה איתם ספארינג, ובזה זה נגמר. זה לא מעניין בארץ, את הקהל. אנחנו צריכים להגיע לנקודה למה. השאלה אם יש דרך להביא את הנקודה הזאת שזה כן יתחיל לעניין, כי בסופו של דבר, הג'ודו כן מעניין, האגרוף תאילנדי כן מעניין, הג'יו-ג'יטסו כן מעניין, הטייקוונדו. מעניין מאוד. הטייקוונדו, עזוב, לא שאני מזלזל בה, עזוב טייקוונדו. ממש לא לזלזל. עזוב טייקוונדו, קפוארה. אחי, יש לי מאמן קפוארו, אלפים של התלמידים יש לו. אתה מבין? כמה אלפים של תלמידים, כמה בתי ספר פה במדינה. מטורף, יש רשתות, אני גם מכיר מישהו. אתה לא מבין כמה חבר'ה. מפוצץ. אז איפה נופל האגרוף? איפה נופל כנראה האגרוף? שמצאת מילה טובה, הוא נופל. תקשיב, אני התאמנתי, אני בטוח שפה, גם אתה וגם אתה, אני התאמנתי באגרוף תאילנדי, אני התאמנתי בג'ודו, אני התאמנתי, אבל אגרוף קלאסי זה בעיניי, זה שחמט, זה שחמט ממש באמת של אומנות. הספורט. כן. זה הבסיס של הכל. קודם כל זה הבסיס של הכל, אבל בעיניי זה אחד באמת הספורטים הכי יפים והכי כיפים, ואתה שם עובד גם על סיבולת, גם על לב, אתה צריך להקשיב למאמן, אתה צריך לחטוף מכות, אתה צריך לנשום, אתה צריך לתת. הראש שלך עובד נקרא לגזרים, וכאילו במשקולות הוא הכי למטה. מה הסיבה? איפה זה נופל? איפה זה נופל? השאלה אם זה רק בארץ, או זה בכל העולם, כי אם אתה מסתכל על העולם, אם זה רוסיה, אם זה ארצות הברית, אם זה קובה, שזה מדינת עולם שלישי. קשה להגיד שזה בכל העולם. קשה להגיד שזה בכל העולם. אז מה, רק בארץ? אני חושב יש בזה משהו חיובי גם. שמה? שאנחנו כמאמנים הצעירים אפשר להגיד, זה החבר'ה האלה שבאמת מעניין להם לפתח את זה. ושזה יבוא לרמה גבוהה יותר ממה שאנחנו עכשיו נמצאים. בזכותנו? אני חושב שההתחייבות הוא עכשיו עלינו גם. אבל אתה מסכים איתי למרות שאין לנו הרבה דלתות פתוחות בשביל זה. אין לנו עזרה, אין לנו עזרה. מסכים, סליחה. אין לנו עזרה מכלום, אחי. גם אני עובד ב2 עבודות, גם אתה עובד ב2-3 עבודות, גם אלכס בכלל עובד ב3 עבודות. גם יש פה כזה מצב שרק מהמגזר הרוסי והערבי. זה ישראלים ממש ממש מעט. יכול להיות שזה גם משפיע. כי בתאילנדי, בטייקוונדו, הרבה ישראלים. כל המגזרים. מה, הישראלים לא רוצים לשלוח איפה שיש ערבים? על זה אתה מתכוון? או רוסים. הם מגיעים. עכשיו נכנסים לנושא מעניין. או רוסים. ישראלים. טורקי. עכשיו פתחת פה סכסוך. הם מגיעים לאימונים, אבל בשביל עצמם יותר, לא... הישראלים אתה מתכוון. כן.
בשביל עצמם, לא רוצים תחרויות. חוויה כזאת ככה. בשביל החוויה, כן. והאמת, אתה צודק, אתה נכנס לאליפות, את מי אתה רואה? 50% ערבים, 40% דוברי רוסית, ו10% אולי ישראלים. זהו, כן. אולי. כן, לגמרי. גם את כל המקומות, מי ובג'ודו, טאקוונדו, יש הרבה ישראלים. אני כאילו אומר, אולי הסטיגמה של האגרוף, אנשים נרתעים מזה, למרות שגם האגרוף תאילנדי זה גם, הפציעות אפילו, אני את הפציעה העיקרית שלי חטפתי באגרוף תאילנדי. נו. הייתה פציעה ששינתה לי את כל החיים, ודווקא לדעתי, האגרוף קלאסי זה בעיניי, בין הענפי ספורט הם הכי שמרניים לדעתי. לא יודע, תתקנו אותי. האמת שזה רעיון מעניין מה שאלכס אמר, אף פעם לא חשבתי בכיוון הזה. מה? מכל מיני מגזרים שהמגזר השני לא כל כך רוצה לשלוח אותו איפה שנמצא המגזר הראשון הזה. למה? אתה חושב שבגלל זה? אני לא חושב, איציק. כן, לא חושב. לא חושב, אחי. למה? יכול להיות שאתה לא תשלח לאגרוף את הבן שלך בגלל שיש שם ערבי? זה כבר תלוי בסוג של הבן אדם. אני דווקא כן אשלח, אבל יש הורים אולי שלא כל כך, ואנחנו מתקרבים לנושא של הילדים של זמנים. אז בעצם מה שאתה אומר, זה גם לא בעיה ברוסים וגם לא בערבים. בסופו של דבר זה הישראלים. אני חושב שזה בעיה באופי של הבן אדם, וזה לא בעיה, פשוט יש אופי של הבן אדם. הוא רואה את האופי של הילד שלו, שלא רוצים שיצעקו עליו או שירביצו לו חזק, רוצים שיטה כזאת בעדינות. אתה יודע, יש כאלה גם מועדונים, לא שיטה סובייטית, שאתה נכנס והוא אומר לך 10% כוח, אגרוף פתוח, נגיעות, עובדים על המהירות. קוקסינלים. תשמע, לצערי. פעם אפשר לעשות כזה אימון, אבל שזה לא יהיה כל שבוע אתה עושה להם ספארינגים וככה נראה הספארינג שלהם. הוא חייב להבין שיש מצב לחטוף מכות ושזה לא כואב ושאפשר להמשיך אחרי שחטפת, שאתה יכול לנצח אפילו אחרי שנפלת, אתה יכול לנצח. או עם שבר לנצח. כן, עם שבר. וכן, אבל זה שאלה נשאלת פתוחה. באמת, למה? וזה למה עם 3 סימני שאלה, כי זה באמת עדיין... מי שימצא את הפתרון, באמת ימצא את הפתרון לבעיה הגדולה. זה יוצא ככה, שאנשים שרוצים לפתח את זה, אין להם איך לפתח את זה, בגלל כסף, ולמי שיש כסף זה לא מעניין אותו פשוט, העניין הזה. כן. זה ככה, זה מה שיוצא פה. בוא נשאל רגע שאלה, כל אחד מכם, שאלה שטיפה לא קשורה לכסף. בוא, שכל אחד יגיד לי את הדברים הטובים שהאגרוף עשה לו בחיים, בכל החיים. אם זה בפיזי, מנטלי, איך עזר, בוא נשאל אותך רגע. מה האגרוף תרם לך בחיים מאלף עד תו? ביטחון, קודם כל, ביטחון מאוד גבוה. לא רק שבחוץ אתה יכול להגן על עצמך, בכל המצבים. אתה מגיע לאיזשהו מקום, יש לך ביטחון, אתה לא מתבייש, אם זה לדבר או משהו כזה. לגמרי, אני חושב שבן אדם שיש לו ביטחון בעצמו, שהוא מאמין ויודע למה הוא מסוגל, יודע למה הידיים שלו מסוגלות, הוא אוטומטית, לדעתי יריף פחות, אוטומטית הוא לא יסתבר בחוץ, כמו שרואים היום בחוץ, שאנשים יוצאים מהמכוניות ומתחילים לריב בידיים, אוטומטית, סתם לצורך הדוגמה, אם קוראים הרבה סיטואציות, לכולם זה קורה. עכשיו, אני יודע באורגינל, שאם אני יכול לצאת מהאוטו, אני יכול לעשות לבן אדם נזק מאוד רציני. מאוד רציני, אז אני מעדיף בכלל לא לצאת מהרכב, לא להראות לו שאני חזק ולא להתנפח, אני בכלל יכול להגיד לו, סליחה, סליחה אח שלי, הכל בסדר. זה מה שאצלי, הכל כן. טוב. עוד יותר ונוסע. מזה, אתה משדר, רק ההסתכלות עליך את הכוח, אתה משדר את הכוח. לגמרי. ובן אדם שמסתכל עליך הוא פעמיים יחשוב, האם באמת להתחיל איתך או לא. וגם מרגישים את זה לדעת. מרגישים מאוד, שבן אדם מתחיל ככה, זהו, מרגישים מאוד, והפוך, תופסים מיד את זה שהחלש. זה כל כך נכון. אם אתה משדר את זה, אתה, אם איך שאתה עומד, מדבר, מסתכל למבט שלך, היציב והחזק הזה, בלי היסוס. מבינים, כן. אתה לא מבינים מהסס אפילו. יש פה עם לדבר, ואולי אפילו לא צריך להתחיל איתו. לגמרי. עוד לפני שפתחתם את החלון. בדיוק. רק וגם אם יש איזה מטומטם ממולך, שהוא רוצה שתפתח את החלון, אז אתה אומר לו, אח שלי הכל טוב, סליחה. אוהב אותך. והוא בכלל חושב שאתה מפחד, אבל הוא לא יודע שהוא ניצל מהחיים שלו עכשיו. אתה מבין? נכון, נכון, צודק. וזה כל היופי בספורט, ואיציק, מה הספורט עשה לך בחיים?
תספר לי באמת. אני אגיד את זה ממש בכמה מילים, כי באמת אני מאוד אבל מתאר את החיים שלי ואגרוף רואה אותם קשר ישיר, זה כמו אגרוף חיים וחיים אגרוף, אני רואה את זה ככה. בכל הפרטים, בכל הנושאים שיש, עברתי קצת בחיים וזה באמת כמו בקרב. אתה צריך לחשוב, אתה צריך להתמודד, אתה צריך למצוא דרכים, אתה צריך לא לוותר, אתה צריך לעמוד בשלך, אתה צריך לתפוס את האמצע הזירה ואתה לא צריך לוותר. מנטלית. וזה ממש כמו כל מה שפירטתי עכשיו, קורה איתך בחיים שלך. בכל הנושאים שאתה פוגש, ואגרוף זה החיים וחיים זה אגרוף, ככה אני אענה לך. אני חושב שהאגרוף שלנו זה, החיים שלנו זה כמו אגרוף. אתה יכול לקבל אגרוף, לא צפוי, בנקודה לא צפויה, ואתה צריך לדעת איך לקום מהאגרוף הזה ולהמשיך הלאה. בדיוק כמו בחיים שלנו, לפעמים היקום מפיל עלינו מכות, כל אחד, אם זה גירושים, אם זה פשיטת רגל, אם זה חובות, אם זה הלוואות, אם זה משהו שקרה לו עם השותף, זה האגרוף בעצם, וצריך לדעת איך לקום ולהתמודד עם זה. פיזית, מנטלית, וזה בעצם מה שהאגרוף מכין אותנו. הכל. גם פיזית וגם מנטלית לדעתי. נכון, זה מילים גבוהות, אבל זה באמת, זה המציאות. זה באמת ככה. לגמרי. בלי שום דמיונות. אנחנו, שלושתנו האמת, מנסים לפתח את הענף האגרוף, ולאמן את החבר'ה ולקדם אותם קצת. מנסים, כל אחד איפה שהוא נמצא עכשיו, כי כמו שאמרנו, אין הרבה כלים, נכון? תגידו לי, אתם, מה אתם חושבים? מאמן עצמו, בשביל להיות מאמן טוב, צריך שיהיה לו לפני זה הישגים גבוהים באגרוף תחרותי, שהוא יהיה אלוף אירופה, אלוף עולם, אלוף אולימפי, כל הדברים האלה, או מספיק שהוא יודע מה זה קרב, שהוא עבר מה זה קרב, הוא אמר מה זה נוקדאון, הוא יודע מה זה להיות בתוך הזירה, והוא מכור לאגרוף, לומד אותו כל יום. אני אגיד לך מה אני חושב. אני חושב שהוא לא חייב להיות פעמיים אלוף אולימפי, אבל אני כן חושב שהוא צריך לעבור את העניין של התחרויות ואת השקילה ולהזיע, לבוא מהענף. רקע, כן. כן, לבוא מהענף. מספיק שהוא היה פעמיים בתחרות, לדעת מה זה, ההתרגשות הזאת, הזיעה הזאת, את האימונים הקשים, בזה אני חושב חד וחלק כן. לא חושב שהוא צריך להיות אלוף אולימפי, אבל אני חושב שהוא צריך להיות מהרקע. אני כן חושב שבן אדם שלא עשה בחיים אגרוף, ואני כן רואה מתאגרפים כאלה, או מאמנים כאלה, הוא בחיים שלו לא עשה אגרוף, הוא בחיים שלו לא התאמן, אבל הוא קרא בספרים. יש מאמנים שאף פעם לא עשו, מה? כן, אחי, יש לנו בארץ. לא היו בתחרות אחת? לא היו בשום דבר, אחי. יש גם מישהו מאוד מפורסם ונחשב באינדוסטריה שלנו, אני בטוח שאתה מכיר אותו ואתה מבין על מי אני מדבר, אתה אולי גם מכיר אותו, איציק. אולי. הוא בחיים שלו לא עשה שום דבר, הוא לא מהענף, והוא מאמן היום. יש, אבל יש כאלה שקופץ להם. הוא קרא ספרים, הוא יודע איך להוציא ג'ב, הוא יודע איך להוציא קרוס, הוא יודע להחזיק קלפות, והוא הולכים אליו כל מיני מתאגרפים. עכשיו אם אתה שואל אותי אם זה נכון, אני חושב שזה לא נכון. כי בסופו של דבר, אם אני, סתם לצורך הדוגמה, נהג מרוצים, ובחיים שלי לא נהגתי על רכב, אני לא יכול ללמד את הבן שלי איך הוא צריך לנהוג. ואם אני אשאל אותך, ואם הוא נותן תוצאות, החבר'ה שלו, כן. מצליחים מנצחים באליפות ישראל, והוא אף פעם לא היה באליפות ישראל? נגיד. היו, נהיה אלוף ישראל, והוא עכשיו נכנס לנבחרת לנסוע לאליפות אירופה, ושם נגיד לוקח איזשהו מקום חמישי, לא יודע. צריך ללכת ללמוד אצלו, אחי. איך הוא עושה את זה? אני לא יודע, אחי. כי אני חושב התוצאות קובעות. התוצאות לגמרי קובעות, אחי, אבל אני אשאל אותך שאלה אחרת. אתה מסתכל על תוצאות. מה אכפת לך מי הוא בכלל? אני אגיד לך משהו אחר. אם הוא נותן לך תוצאות, אתה צריך לחשוב מי הוא. שאם הוא היה מתאגרף ועבר כמה פעמים, אני חושב שהתוצאות של אותו בן אדם שהוא אימן, היו עוד יותר גדולות. יש מצב לזה גם. זה לדעתי נכון, אחי. כי אם הוא לא יודע, אחי, את מה שהבן אדם, המתאמן, עובר באימון עצמו, בקשיים הפיזיים, בקשיים המנטליים, אחי, זה הרבה דברים מנטליים, והוא קרא ספרים, אחי, והוא לא יודע את זה על הבשר שלו, אולי הוא מפספס כמה נתונים מאוד חזקים במתאגרף הזה. אתה לא מסכים איתי? אני מסכים איתך בזה, אבל אם אתה אומר לי ככה בשקילה את הניסיון שלו נגד התוצאות,
אני הולך לכיוון של התוצאות. של התוצאות. אתה מוותר על זה שהתוצאות יכלו להיות יותר גדולות. אם היו לוקחים מאמן אחר עם אותו... אני מציאותי, אני רואה מה שיש עכשיו. מה שיכול להיות זה דבר שלא בא לעולם בינתיים, ואנחנו חושבים על משהו שהוא לא קיים. זה קיים, יש לו עכשיו מדליה בידיים, ואותו הביא את המאמן הזה שאף פעם לא היה בזירה. נכון. יש. למרות שאני חושב שהוא כן צריך להיות בתוך הזירה ולספוג את הדם ולהרגיש ככה יושב על הברך אחד ומנסה לתפוס את הכבד שלו נשימה עמוקה, אבל... אחי, הוא לא יודע מה זה לקבל מכה לאגרוף לכבד. הוא לא יודע איך נושמים, הוא לא יודע מה צריך לעשות בסיטואציה הזאת. לא יודע. מה אתה אומר, אלכס? צריך להיות רקע למאמן. לפחות בשביל מה להציע לספורטאי שלך בזמן שקרה לו את זה. כן, כן אחי, אתה לא יודע. כי אם לא חווית את זה, מה תציע לו? במה תעזור לו? איזה עצה תיתן לו? כן, אתה לא יודע מה לתת לו. אתה לא יודע מה להגיד לו. אלא אם כן קראת בספר ואתה לא יודע. כי יש היום בסופו של דבר בספר הכל. יש לך היום הכל, אחי. גם מלמדים אותך איך להיות עבריין. ביוטיוב, כן, הכל יש בה. יש לך היום את הבינה מלאכותית, אתה לא צריך כלום היום בשביל זה. שמעתם על הנושא הזה לפות אונליין? ראיתי. להחזיק לפות באונליין. בזום. בזום יש בן אדם, הוא אומר לך, 1-2 התחמקות ימין אחורי, נגיד. ואתה עושה ממש מול המצלמה איתו, אתה זורק לו באוויר. זה מין כמו קרפצל, מין שדו בוקסל, אבל הוא נותן לך את התרגילים מה אתה אמור לעשות עכשיו. ראיתי את זה. אני חושב שאנחנו צריכים לעזוב את המקצוע שלנו. יש, כל אחד מנסה, כן. לפות באונליין, זה לאחרונה נודע לי לפני כמה חודשים. תשמע, אנחנו צריכים גם לזרום עם הזמן, אתה מבין? צריכים להיות מודרניים? לא יודע, אבל לא צריכים ממש לדחוף את זה לפינה שם. אולי יש בזה משהו. אולי אנחנו פספסים משהו. למרות תשמע, בסוף סוף על הלפות לא נבנה האגרוף עצמו. הלפות זה הכלי, סך הכל. כן. למרות שאני מעדיף שיעבדו על השק ממה שלפות. יותר מלפות. כן. בוא'נה, אגב, אנחנו כולם מאמנים. אני נהיה לי בזמן האחרון שאני מחזיק לפות, במיוחד לבחורים שהם לא מקצועיים. ויש לי כאבים חזקים במרפקים, יש לי דלקות טניס אלבו, קיצוניות. מה עושים? אחי, אני לא יכול להרים כיסא, אני לא יכול להרים 2 קילו עם היד. זה חסרונות של המאמן. כן. אבל יש כאלה לפות. זה טראומות מקצועיות. אתה צריך עם האלה, יש עם הידית, וזה פחות... מתקות כאלה. כמו מתקות. מתקות, כן, צריך לעבור רק על המתקות, אבל זה עדיין לא... אבל שם זה רק מהירות, כמעט זה בדיוק, זה לא אותה תפיסה עם ה... כן, כן, צודק. צריך לגוון. כפות ידיים שלי נהיו חולות. פעמיים כבר עברתי טיפול, זריקות לימין שלי. עכשיו הציעו לי זריקה גם בימין, איציק. חצי שנה תשכח על זה, אבל זה לא מתקן. סטרואידים הוא אמר לי. לא זוכר מה עשו לי. חצי שנה אתה לא חושב בכלל, תשכח על זה. אבל אחרי זה, כאילו בום, ואותו כאב חזר. אני אשאל אותך שאלה אחרת. למה אנחנו מתעסקים במה שאנחנו מתעסקים אם אנחנו לא מרוויחים מזה כסף כמו שצריך, ואם אנחנו נפצעים, וגם בסופו של דבר, שאתה אומר לבן אדם על אימון אישי 250 שקל או 200 שקל, הוא גם פותח עליך עיניים ולא מבין על מה. בואו תענו לי רגע, שניכם. תפסת אותי בפינה, למה? למה? כי אנחנו אוהבים את זה. כי אנחנו חיים את זה, אוהבים וחיים את זה. אבל אתה מכיר את זה שאתה חי עם מישהי שאתה אוהב אותה, אבל היא עושה לך רק לה ואין ממנה שום נתונים ושום דברים טובים, אז אתה צריך לפעמים לוותר עליה. אולי באיזשהו שלב אני אתייאש, אבל בינתיים שהיא מכינה לי קצת את האוכל, אז אני חי איתה. אני רוצה שכל אחד יציג את עצמו ויספר בעצם מה הוא עושה, איך הוא תורם, מה התפקיד שלו, מאמן, כושר, תזונה. בוא איציק, תספר לנו קצת רגע על עצמך, מה אתה עושה, איך אתה יכול לעזור לנוער, לכל אמא שפונה אליך, לכל אבא שפונה אליך, בעצם מה השירות שלך נותן? קוראים לי איציק קופצוב, זה השם המלא שלי, אני בן 34 כמו שאמרתי כבר. לפני כמה כבר? 2.5 עליתי לארץ. והחלטתי שאני הולך להמשיך במה שעבדתי שם, באוקראינה, באודסה, מאיפה שבאתי. אגרוף זה הספורט האהוב עליי עוד מהבית ספר. אז היה לי
אפשר להגיד קריירה תחרותית לא ארוכה, כי בקורס ראשון באוניברסיטה אני שברתי את הצוואר, ויש לי בפנים מתכת. ובעוד כמה שנים גם היה לי תאונת דרכים, ושם בכלל... כן, אנחנו תכף נגיע לסיפור עם כל הברזלים. כן. יש לך חיבה לברזלים. כן, כן. ובגדול החלטתי שאני הולך למסור את הידע שרכשתי בכל השנים האלה. והחלטתי שאני רוצה להמשיך לעבוד כמאמן. אז אתה בעצם מאמן? אני מאמן אגרוף קלאסי, כן, ברחובות ובעוד כמה מקומות. אוקיי, אימונים אישיים, אימונים קבוצתיים? אימונים אישיים, אימונים קבוצתיים, הכל. לאט לאט מפתחים את הנושא הזה. כן. למה? שאלת למה? כן. חוץ מהביטחון עצמי, מה שדיברנו עכשיו, שזה הנושא מאוד חשוב, כמו שאני מרגיש עכשיו. בדור שלנו. כן, כשאני מדבר עם האנשים, במיוחד עם ההורים, זה באמת נושא נפוץ שכולם מדברים עליו, שיש ממש חוסר בביטחון עצמי של ילדים, במיוחד בגברים. נדבר על זה אולי גם על זה. אבל בכללי, אם אנחנו קצת ניכנס לתיאוריה של התאמצות פיזית, אנחנו נגלה שיש לנו 5 דרכים שצריכים ללכת ביחד כשאתה עושה התאמצות פיזית. אוקיי. בואו ננסה לזכור שזה כוח, גמישות, מהירות, סיבולת וקואורדינציה, נכון? יפה. אז הגוף מבטח את כולם. לגמרי. תוך אימון אחד, את כל מה שפירטתי עכשיו, את 5 הנושאים האלה, אנחנו עובדים על הכל. אז אמרנו כוח, גמישות, קואורדינציה, סיבולת ומהירות. כל הדברים האלה תוך אימון אחד, תוך שעה, או בקבוצה, או באימונים אישיים, אין הבדל, אתם מתפתחים פיזי כולכם, קומפלט. מדהים. לכן רק אגרוף קלאסי, חבר'ה. פלוסים. רק אגרוף קלאסי. רק פלוסים. רק פלוסים. רק מתנות. למרות שמדי פעם אולי יחף לכם ראש, אבל זה כואב גם מהצעקות של השכן. לגמרי. אתה גם בחוץ יכול ליפול על הרגליים. נכון. אלכס, ספר לי קצת עליך, מי אתה, מה אתה עושה, מה התארים שלך, לאן הגעת בארץ, בחול, אם רוצים לפנות אליך עכשיו אימא, או מה הפלוסים שלך שאתה בעצם יכול לתת? אני אספר קצת איך התחלתי את הענף. קח את הזמן. מגיל 11 התחלתי להתאמן באגרוף. לא רציתי ללכת לאגרוף, אבא הכריח אותי. 2 ראשונות. זה גם נקודה שאנחנו צריכים לדבר עליה. 2 ראשונות הייתי בא, חוטף הרבה. הייתי יוצא לסיבוב ראשון, חוטף מאחד לכבד, מהשני בראש. לא רציתי להיות. אבא הכריח אותי 2, זה היה באופקים. אחרי זה עברתי לאשדוד, הייתי אצל עוד מאמן, הייתי שם 3 שנים, ועד עכשיו אני בבת ים מתאמן. אצל יובל קגנוב ואיגור קרז'נר, יש לנו מועדון, אחד מהחזקים... בת ים? כן, הפועל בת ים, אחד מהחזקים בישראל. זה אמת. כן, לגמרי. זהו, אחרי 2 של המלחמה עם אבא פתאום... נפתח לך? כן, בהתחלה לא רציתי להתאמן, אחרי זה לבד רציתי להתאמן. כמה? 21, 22 שנה אני בענף. הייתי ב9 גמרים של אליפות ישראל. הייתי או ראשון או שני. 3 פעמים אלוף ישראל. מתאגרף מקצועי, פעיל עד עכשיו. שנה שעברה עשיתי קרב אחד, ניצחתי. הייתי שם. תודה. בעזרת השם, השנה גם אני אטוס, יש עוד תוכניות. מה, לחול? לחול, כן, אני רוצה, יש תוכניות. לפנסיה אני עוד לא מתכוון, אפילו בגלל הגיל. יש הרבה שכבר בגיל הזה כבר פורשים. ובמקביל לזה אני גם מאמן. מאמן עושה אימונים אישיים, אימונים קבוצתיים. איפה? באיזה אזור? בתל אביב. בתל אביב עושה. יש הרבה ניסיון, הרבה ידע, מה שאני יכול להעביר. ואני גם דוגמה אישית לילדים של הנוער שעכשיו גודל, שפחות ישתמשו בסמים, אלכוהול, שילכו להתאמן. זה טוב גם לבריאות, מביא גם ביטחון. לגמרי. זהו איכשהו.
בעצם, אם פונה אליך עכשיו הורה והוא נמצא ברמת גן, אתה יכול להגיע אליו גם לרמת גן, או שזה רק בתל אביב? אני יכול להגיע. אתה מגיע גם עד בית הלקוח? כן, כן, יכול להגיע. הבנתי אותך. אבל המקום... הסטודיו שלך נמצא בתל אביב. כן, בתל אביב. הבנתי. אם יש בקשה מיוחדת, אני יכול להגיע גם ללקוח. דניאל, מה איתך? אז אני דניאל חסידוב, בן 35, עוד מעט בן 36. עוד מעט זה מתי? עוד 5 חודשים. כולם ישלחו לך הודעה, כן. מזל טוב. אני מאמן מנטלי בשילוב של אימוני אגרוף קלאסי. מה זה בעצם מאמן מנטלי ולמה אני משלב את זה עם האימון אגרוף קלאסי? אני חושב שהיום החיזוק המנטלי אצל הנוער הוא מאוד ירוד, מאוד, מאוד למטה. אני עוזר לנוער, לילדים, לצעירים, לבוגרים, לא משנה באיזה גיל. אם זה מנטלית, מכין אותם פיזית, בשילוב של אימון אגרוף קלאסי. בעיניי זה המעטפת האולטימטיבית, שזה יכול להביא לתוצאות מאוד טובות, אם זה לבן אדם או לנער שמתבגר והולך לאיבוד בהמון שאלות. עכשיו, למה אני חושב שכל אחד צריך לעשות ספורט? אם זה ספציפית אצלנו זה אגרוף. לדור של היום אני חושב שזה משהו שיכול להציל לבן אדם את החיים. אם זה בבחינת ההחלטות שלו, אם זה מבחינת הקשיים שהוא עובר באימונים, זה מזה שהוא מכיר מאמן, אם זה את איציק, אם זה את אלכס או אם זה עם דניאל, שהוא יכול לבוא ולדעת שיש מאמן עם ראש על הכתפיים, שהוא יבוא וידבר איתו ויתחלק איתו, והמאמן ידע לתת לו עצה נכונה והכוונה נכונה, אם זה לחיים ואם זה ליום יום שלו. עכשיו, כמה שהאבא לא יהיה החבר הכי טוב של הבן שלו, בסופו של דבר, הילד לא תמיד מרגיש בנוח לדבר על הכל עם האבא או עם האמא, אבל עם המאמן, יש לו איזה מומנט כזה שהוא יכול לדבר איתו על הכל. לפחות לי זה היה ככה, ואני בטוח שאתם עכשיו תוך כדי השיחה, וואלה, כן, יש בזה. אני עם המאמן שלי יכלתי לדבר איתו על הכל, על משהו שיכלתי להתבייש לדבר עם אבא שלי, לא כי הוא אבא גרוע, כי יכול להיות שאבא לא יבין, או יגיד, וואלה, קוקסינל, וואלה זה, וואלה. המאמן יכל לבוא ולתת לי הכוונה נכונה. עכשיו, כל החברים שלי מעשנים, כל החברים שלי עשו סמים, כל החברים שלי עשו דברים שאני, בתור הספורטאי היחידי, תמיד ידעתי לא לעשות את זה. אני עד היום לא מעשן סיגריות, אני עד היום לא שותה, יכול לשתות כוס יין. עכשיו, זה לא כי אני איזשהו חכם או חזק, זה בגלל שהיה לי את העניין הזה שנקרא ספורט. להתאמן, לקום, לרוץ, לעשות, מאמן נכון, הכוונה נכונה. בגלל זה כל ההורים חייבים לקחת את הילדים שלהם לספורט. לא משנה איזה ספורט, הורים יקרים. אם זה שחייה, אם זה שחמט, אם זה אגרוף, אם זה טייקוונדו, כל אחד. מסגרת חייבת להיות, אני פונה אליכם. מעניין למה בוחרים את זה? הרי זה הדרך הקשה יותר, לא? אתה צריך להיות במשמעת רוב הזמן שלך בחיים. יש לך לקום בבוקר לריצה, יש לך אחרי זה לאכול, אחרי זה לימודים, אחרי זה אימון, אחרי זה עוד פעם ועוד פעם. הכל מסודר. זה לא חיים קשים יותר ממה שחיים עם הפקרות יותר, ובוחרים את זה. עבודה קשה משתלמת. עתידית, היא תשתלם לכל ילד וילד. זה כמו שאלכס אמר... hard work pays off. בדיוק. לא רציתי ללכת. גם אני לא רציתי ללכת. גם הילד שלכם לא רוצה ללכת לבית ספר ואתם מכריחים אותו. ובסוף, אחרי שהוא יסיים את הבגרות, הוא יגיד לכם תודה. אותו דבר, הילדים שלא רוצים ללכת לאגרוף, יש מצבים בחיים שצריך להכריח אותם. לדחוף אותו קצת. בדיוק. אחרי שנה, שנתיים, 3, הוא כבר יתמכר לזה, במיוחד שהוא יראה את התוצאות, במיוחד שהוא ירזה, במיוחד שאתם תראו תוצאות מנטליות, פתאום החשיבה שלו אחרת, פתאום הוא נהיה עם קוביות, פתאום נהיה לו שרירים, פתאום הוא לא מפחד בבית ספר, פתאום לא מתעסקים איתו בבית ספר, כי הילד שהתעסק איתו קיבל אגרוף לפנים, וזה בסדר לפעמים להרביץ. אם מרביצים לך, צריך להרביץ. אם לא תרביץ, עכשיו יגידו לך נו. שיגידו נו, תמיד יגידו אלה, יגידו נו, וגם יגידו שיסכימו איתי. אתם לא חושבים? כן, כן. לא, אני חושב שמדי פעם יש מצב... חייב להגן על עצמך. ככה לקשר פיזי, נגדיר את זה ככה. חייב להגן על עצמך. אני לא אומר שצריך להיות אלים ולריב, אבל אם מישהו מרים עליך יד, אתה צריך להחזיר לו. כי אם לא תחזיר לו, מחר הוא יבוא וירים עליך יד עוד הפעם. כן, ואם לא הוא, אז החבר שלו. אם אתה לא תציב את הגבול הזה, ואת הגבול הזה אתה לומד אצל איציק,
אצל אלכס או אצל דניאל, אף אחד לא יתעסק איתו. אף אחד לא יתעסק איתו. תראה מה הולך היום בבתי ספר. אין היום כבוד לילדים. למה? כי אוטומטית, זה טבע האדם. גם למבוגרים, לכולם אין כבוד. מסכים איתך לגמרי, אבל אני חושב שהנישה שלנו בתור מחנכים, אנחנו מחנכים ילדים. אנחנו, האחריות שלנו זה לחנך ילדים, לתת להם דוגמה טובה. אותנו, הרחוב חינך. אתה מסכים איתי? כן. אותי, אותך, את איציק. היום את הנוער מחנך החרא הזה. הטלפון, האינסטגרם, הטיק טוק. הם לא יודעים להתמודד עם כלום. ולא רק זה, ההורה, בגלל שאין לו כוח להתעסק עם הוא הילד, מביא לו את זה, קח, כן, תשתוק את הפה, תסתום, תן לי רק שקט. שזה דרך קלה יותר. ברור. כן, כן. זה המוצץ. זה כן, המוצץ לתינוק. נותן לו טק. להירגע, זה יותר זהו, טוב, הוא כן, מנותק, כן. הוא עכשיו יכול שעות בדיוק. לעשות מה שבא לו. או במחשב, או בפלייסטיישן, ולנו לא היה את זה. אנחנו היינו מהבוקר עד הלילה ברחוב. נכון. רבים, מתמודדים, משלימים, צועקים, חוזרים פצועים, בוכים, יודעים, יש לנו את האינטראקציה עם החיים האמיתיים. אני חושב שהם היום רוכשים את הביטחון עצמי מהתגובות שהם כותבים וחושבים שהם חזקים. איך קוראים לזה? ובפנים להיפגש עם אדם שהם כן, כתבו איך לו, קוראים לזה? בוא נראה. יש לזה אם- שם, יש לזה שם. הייתם לדעת, דיוואני אקספרטי, דיוואני ביצי. זיוון ביצה, כן, לוחמי המקלדת. לוחמי כן, ה- כן, כן, כן. זה עם האצבעות, ג'ה, פעם, אני אעשה לך פעם, טיק טיק טיק. אני זוכר, ואני חושב שזה באופי שלי ככה, שאני צריך מאמן באמת כזה שצועק ודורש. ואני זוכר אפילו כמה פעמים זרקו אליי כיסא. חבילת מפתחות. קיבלתי צ'פחות מלא. ואני חושב שמדי פעם, למרות שאני חושב שרובם לא יסכימו, אבל זה גם תלוי, זה לא תשובה חד משמעית, זה תלוי באופי של ילד שהגיע אליך. צריך למצוא דרכים, אבל בגדול, יש לזה מקום. לגמרי. יש לזה מקום. אולי עכשיו חלק מההורים כבר יסכימו. פנו את הראש שלהם לצד שני, אבל הורי ההליקופטר. קוראים לזה הורי ההליקופטר. אתה יודע מה זה הורי ההליקופטר? שמעת על המושג הזה? לא. אלכס, שמעת על לא, המושג לא, הזה? לא. הורי ההליקופטר בימים שלנו זה הורה שהוא הולך מאחורי הילד שלו, ואם הילד שלו בוכה, אומר לו, אני רוצה את זה. טק, קח. יש, כן. אני רוצה את זה, לא רוצה את האוכל הזה, קח אוכל חדש. טק, טק, משתיק אותו, אבל הוא לא מבין שהוא כן, הוא הורס את הילד, לעתיד, הוא כן, מפרק לעתיד. אותו, הוא מפרק אותו. זה בדיוק אחד מהסרטונים שהעליתי עם האבא מספר 1, אבא מספר 2, 3. אבא מספר 3. והגבתי לך שאני בין 2 ל-3. בין 2 ל-3. עכשיו, זה תקין, זה בסדר לגמרי, אחי, כי גם אני בין 2 ל-3, אבל הנטייה... תפרט להם מה זה הראשון, שני ושלישי. תיכנסו לעמוד אינסטגרם שלי, לדעתי זה יהיה הפירוט הכי גדול, אני פשוט... בקצרה, אני לא רוצה לשרוף הרבה זמן. ההשפעות, ההתנהגות שלנו בתור הורים, למה שאנחנו משפיעים ומתנהגים לילד שהוא אפילו קטן בין שנה, שנתיים, אפילו שזה בגיל מאוד צעיר, עתידית בגיל 18, 17, 20, הוא יתנהג בגלל ההתנהגות שלו. אני אתן דוגמה קטנה שלא דיברתי עליה. יושב עכשיו תינוק בן שנה, סבבה? רץ אליו ג'וק. התינוק לא יודע מה זה הדבר הזה. הוא יכול לתפוס אותו, הוא יכול למוח אותו, הוא יכול לקרוא לפה. אותו, הוא יכול לאכול אותו. אבל תתאר לך סיטואציה, שהאמא ראתה, והאמא מפחדת מהג'וק, והיא באותה שנייה דפקה צרחה של החיים, ג'וק, טה טה טה. הילד ראה את זה, מאותו יום, כל פעם שהוא הוא יראה מפחד ג'וק, מהם. הוא יתחיל לצרוח. זה- בדיעבד, זה שהיא- המציאות בבית אצלי. בדיעבד, שאם אשתי היא רואה פעם את אחת. הג'וק, היא לוקחת את הטפצ'קה, או את הנעל, בשקט, פאק. הילד יראה את הג'וק, הוא בחיים לא יפחד. אותו דבר עם האזעקות. הורים יקרים, כשיש אזעקות במצב שלנו, אם אתם קופצים ויש לכם ילדים קטנים, אתם עושים פאניקה, אוטומטית הילד שלכם יהיה חרדתי. יש אפשרות גם להגיב בלי פאניקה, לתת לו מוסרים טובים, לצחוק, לשים זה, לעשות את זה ברוח יפה. אתם מסכימים איתי? מסכים ב-100%, ואני חווה את זה גם, את המקרה הראשון וגם את גם את המקרה הג'וק השני. וגם את גם את ההזעקה. ההזעקה וגם את הג'וק. חייב לעבוד על זה. את שתיהם, לצערנו הרב, כבר בבית עשינו, וזה עובד כמו שדניאל אמר. זה לגמרי. בדיוק, כן. עכשיו כבר האזעקות קופצות מהמיטה,
מפחדים מכל ג'וק. לגמרי. מצעקה אחת, הבנות שלי ראו את זה וזהו. מעכשיו, כמה שאני לא מנסה להוציא אותם, להגיד להם ולתפוס אותו ולנשק אותו, את הג'וק הזה, ולהגיד להם שהוא לא מפחיד, הנה אתם יכולים לגעת בו, עם אצבע אחד לא יכולים לגעת בו. לא מתקרבים אליו בכלל. ראו את זה פעם הראשונה והם קיבלו את זה נפשית, בתת מודע, שככה צריך להתנהג. זה הכל. כן. אתם רוצים שהילדים שלכם יהיו מחונכים, תחנכו את עצמכם, והם יתחנכו כבר עם הזמן. כן, כי במקרה הזה יוצא, זה מין רחמנות, אבל הוא בעצמו שזה אכזריות יוצא. לגמרי. אתה עכשיו כאילו בהתחלה מרחם, כן. אבל אם אנחנו עובדים קצת לארוך, אז רואים שזה אם אתה חושב על זה לעומק, כן. אתה מבין שזה... שבאמת ממש לא עזרת לו, המצב יהיה יותר גרוע ויותר גרוע. לגמרי, לגמרי. אנחנו מתקרבים כבר לסיום קצת, נכון? כמו שאני מבין. אז בוא נשאל אתכם שאלה מעניין מה אתם תגידו לי. בוא נתחיל מאלכס, מעניין. בכל ההיסטוריה של אגרוף, לא צריך לעכשיו 10 שנים האחרונות, 20, זה כל ההיסטוריה של כמה, 150, 200 שנים, פחות או יותר. איזה 3 מתאגרפים אתה הכי הרבה אוהב? הכי אוהבים עליך? נו, קודם כל מייק טייסון. זה כן, ממנו אתה מתחיל, זה מספר ראשון אצלך. כן. אם אתה פותח את המועדון, התמונה הראשונה, אתה מכניס את טייסון. כן, אני אוהב אותו יותר, אפילו שמוחמד עלי נחשב אגדה. אני אוהב את הסגנון של טייסון. אני גם באותו סגנון מתאגרף, זה מי שבעבר. תוקפני כזה, קיצור. כן. טנק. זה מאוד מעניין מה שהוא מדבר עכשיו. מי שעכשיו, טרנס קרופורד. מצוין, יפה. שלישי, ארתור ביטרביב, אני חושב, הייתי אומר עליו. בכל ההיסטוריה של אגרוף אני שאלתי אותך. זה מי שעכשיו, אתה פשוט עכשיו כן, זה מי שעכשיו עולה לי לראש. זה המתאגרפים. מעניין. אז מתחיל מטייסון, מה השני אמרת? קרופורד? כן, ביטרביב. ארתור ביטרביב. דניאל? תשמע, אני אתחיל ג'ורג' פורמן. הופ, אני מאוד אוהב אותו. מעניין, תשובה מעניינת. למצ'נקו. זה באמת אהוב עליי. אם זה הקור רוח, המנטליות, הרגליים, אני חושב שזה בין המתאגרפים הטובים היום. אגב, סליחה שאני קורא אותך, הקרב שלו עכשיו שהיא... מדהים. קמבוסס. אוסטרליה זה, קמבוסס. לפי האחוזים, תחלק אותם. למצ'נקו. את 100%. כמה? 60, 40, 70, 30, אני אגיד לך, 55 למצ'נקו, 45 השני. קודם כל, אם לא כל הפציעות של למצ'נקו, זה בכלל 100% פוען זה, למרות שהוא עכשיו השני בפיק קריירה שלו. יש לו מוטיבציה חזקה עכשיו לשני. בפיק קריירה שלו. לקמבוזס עכשיו. מה אתה חושב, איזה אחוזים? אתה אמרת שלמצ'נקו מנצח. כן. כמה אחוזים לניצחון שלו אתה נותן? אני חושב 70. 70 על 30. 70%, כן. אוקיי. יפה. ואמרת פורמן, לומצ'נקו ושלישי? מוחמד עלי, קסיוס קלה. יפה, מעניין. זה... מאוד מעניין. כל אחד, המתאגרף האלוף שלו, זה האופי של הבן אדם עצמו. לגמרי, הוא מתחבר לאישיות שלו. שמת לב, כל אחד מה שאמר. הוא מתחבר לאישיות שלו. הראשון הזה. אתה? כי אצלי באמת, אני כמו ששמתי לב, מכל השלושתם האלה, יש אחד שהוא יותר תוקפני. יותר כי תוקפני? אני אוהב אגרוף לעבוד מספר שני, או אני אוהב להזמין אותו אליי. אז אתה אוהב את למצ'נקו. לא, אני אוהב, בוא נתחיל, אני אמרתי בכל ההיסטוריה. לומצ'נקו זה רק 15 שנים אחורה. אבל הוא היסטוריה. הוא אולי עוד מעט יהיה, אבל יש היסטוריה כמו ריי רובינסון נגיד, שזה, שתבינו על מי מדובר, שהרוי ג'ונס חיכה אותו כן. עם כל התנועות שלו, שאתם כולכם מתפעלים מרוי ג'ונס, זה המורה שלו היה. ריי רובינסון. ריי רובינסון. אגדי. הג'ב והרגליים. מקום שני, שוגרי ליאנארט. שזה גם אותו סגנון של האגרוף. מהירות, הרבה תזוזה, הרבה הזמנות. לא מתחבר אליו, אבל... מאוד, אני מאוד אוהב. את כל התשלוש שלו שתוך שנייה הוא היה מוציא 5, 6 אגרופים. הוא המוחמד עלי, הגרסה הקלה. כן. ואחרון,
אולי, אני אגיד קונסטנטין זו. קוסטה זו? קוסטה זו מאוד, אני זוכר עם האבא שלי, גם חזק. בילדות הסתכלנו את הקרבות שלו, ועוד יותר היה לי עצמה כמו שהיה אצלו. גדלתי לי פה את השיער, פה היה כמו שאתם רואים עכשיו, בלי כלום, ממש קרח, ומאחורה ממש מין צמה כזאת של 10-15 סנטים, כי באמת אהבתי לו, למרות שזה לא כל כך הסגנון של האגרוף שלי, אבל מדי פעם אני גם מעדיף ככה להיכנס קצת ראש בראש, טווח קרוב כזה, קוסטה גם כן, תותח. הוא היה, כן, זה באמת את שלושתם שבטוח שבמועדון שלי, את התמונות שלהם יהיו שם. של שלושתם. כן, של שלושתם. אגב, לגבי מועדון, לגבי מועדון. יש מישהו בצפי שחושב לפתוח מועדון, איזה מכון משלו? לך תדע, אולי זה יגיע פתאום אנחנו חוזרים לשאלות הראשונות. לאיזה צופה שמוכן להשקיע ולקחת פה 3 בחורים מאוד קריזמטיים ופרספקטיביים. אולי יפתח לנו מועדון, השאלה אם יש דבר כזה באופציה, או שזה פחות רלוונטי, או שטוב לכם איפה שאתם נמצאים עכשיו. החלום בכללי, שבארץ, ושאנחנו נהיה מעורבים שם, יהיה ממש קמפ אימוני. שזה לא קשור לאיזשהו ספורט מסוים. בכללי הם יכולים להגיע מין מרכז ספורטאי כזה, שהוא יכול להתכונן שם לתחרויות ברמה הכי גבוהה שיש. זה החלום. וזה אפילו, זה לא מועדון, זה ממש מרכז. כמו UFC University, יש לכם שם, זה בארצות הברית, כן, ממש אוניברסיטה. עם בריכות, עם חדרי מסע. הכל, יש לך הכל, להתאוששות של השרירים, להכל, כל עבודה. מדהים, מדהים. אבל אני מבין שזה חתיכת השקעה, ובן אדם פרטי קשה לו מאוד. זה צריך סיוע מהמדינה, מהחבר'ה שלמעלה. זה שכחתי וזה, כן, זה דבר ראשון. סייעתא דשמיא והחבר'ה מהעירייה. לגמרי. זה באמת. אבל כן, בטח, רוצים מאוד. תשמע, אצלי במועדון אין זירה עדיין. אתה יכול לתאר לעצמך מועדון אגרוף בלי זירה? רק בארץ. רק בארץ. אני זוכר בכיתה ח' כשהגעתי לאגרוף באודסה, המקום הראשון איפה שהתאמנו, זה היה פשוט המאמן היה סוחר מגרש כדורסל בתוך בית ספר, ושם היינו מתאמנים. שק אחד. לא היה. היה שק אחד, רק אחד, וזהו. ועל זירה אני לא מדבר בכלל אם יש שק אחד. זהו. אחרי זה שעברנו, כבר היו זירות. פה יחסי סטודיו יפה. אפשר לעבוד, ויש ציוד. אבל מכון אגרוף, מועדון אגרוף בלי זירה, זה כאילו, אתה יודע, הזמר בלי רמקול, לא יודע. זה מביא הרגשה אחרת, כשיש זירה, כשיש שקים. כן, 100%. בטח, זה משפר הכל, גם היכולת שלך, נכון שכל הלוחמים הכי חזקים יצאו בתנאים הכי קשים, אבל עדיין זה יכול להוסיף, אנחנו לא, אולי הלוחמים הכי חזקים יצאו בתנאים הכי קשים, זה היה פעם, מספיק כבר, זהו. היום אנחנו בעולם מודרני, צריך זירה, צריך זה. כן, הספורט מתפתח. לגמרי. אני מקווה שיראו את זה. אם יראו את זה, חבר'ה, אתם יודעים לאן לפנות. וזה יהיה טוב שקומה ראשונה היו כל מיני מגרשי ספורט, וקומה שנייה שיעורים מנטליים של דניאל חסידוב. לגמרי. וזה יהיה ממש קומפלקס אחד גדול. זה חלק לא פחות חשוב לכל ספורטאי. אימון מנטלי, אם זה לפני התחרות, אם זה אחרי התחרות, אחרי הפסד, אחרי ניצחון, אחרי... זה דבר מאוד חשוב, פחות נותנים לזה דגש בארץ. לא מבין, זה המאמן עצמו כבר... כן, אבל אתה מסכים איתי שמכונאי הוא לא יכול להיות קבלן שיפוצים? כן. הבנת? המאמן צריך לדעת ללמד אותך אימון אגרוף, וצריך להיות בן אדם שייתן לך תזונה. זה יותר מקצועי, כן, זה יותר מקצועי. וככה מגיעים לספורטאים. בחוץ לארץ זה ככה. ככה זה בחול. יש לך תזונאי, יש לך מאמן, יש לך פסיכולוג, יש לך מאמן מנטלי, יש לך מסאז'יסט. כן. ופה בארץ זה... מאמן כושר, מאמן אגרוף גם בנפרד. המאמן הוא גם תזונאי, גם פסיכולוג, גם זה מאמן מנטלי, גם זה, וגם הוא עוד... ההורים עוד חופרים לו. שאלה, עכשיו זה קשור מה שמדברים. אל תגיד את הסכומים. מסביב. הבן אדם שמנצח אליפות ישראל, איזה מוטיבציה שלו יש? חוץ מהגביע ומדליה וחתיכת התעודה הזאת שהוא מקבל.
כסף חייב להיות. אני אגיד לכם ככה, מה זה- שעכשיו לקחתי מקום ראשון או שני, זה לא... זה היה מביא לי פשוט וי שאני אלוף ישראל 4 פעמים. ואתה מבחינת כאילו כסף- נכנס לנבחרת בשביל לנסוע לאליפות אירופה. זה כל ה... אם- כאילו... כן, אבל תשים לאליפות אירופה או שהראשון מספר 1 או מספר 2. אבל מבחינת כסף, רגע, לא הבנתי, עכשיו, הראשון עכשיו שניצח אותך כן. בגמר, קיבל משהו? קיבל גביע, מדליה ותעודה, זהו? זהו, כן, כסף, שום דבר. שום דבר. אפילו- ואופציה, אם יש אליפות אירופה או אליפות עולם, יש לו אופציה לטוס. אם הוא לא טס, לי יש לטוס על אופציה. חשבונו או לטוס על חשבונו. על חשבונו הוא על משלם חשבונו. על הטיסה? כן. שתבינו, אתמול הסתכלתי פודקאסט של היה. איזשהו חבר'ה מרוסיה. אתם יודעים מקום ראשון באליפות רוסיה, כמה מקבל? באגרוף? באגרוף קלאס. היה שם, אני לא הרבה, אבל... אני ראיתי פודקאסט של קזחסטן. מזמן שהקרמליוף עלה להיות ראש הוא אגודה משקיע, אגרוף, כן. הוא מטורף. הוא משקיע. אתה יודע כמה? אחי, הוא מקום מטורף, ראשון זה בין- 500,000 רובל. כמה זה בשקלים? בדולרים? זה $5,000 נראה לי. $5,000? 5,000 דולר. 17,000 שקל. מכובד מאוד. וזה חוץ מזה, בגלל שאתה זה, אתה נכנס לנבחרת רוסיה, ויש לך מלגה כל חודש. כן. פה כשאתה אבל- בנבחרת יש לך מלגות? איזה מלגות? אין פה כלום. מה, אין שום סיוע? באגרוף. כלום? שום דבר. אז מה אנחנו אבל איך מדברים? אתה- קצת, היינו העירייה- יכולים לשאול את זה בהתחלת השיחה והיינו סוגרים אותה. עירייה קצת יכולה לתמוך. מה, וכל החליפות האלה של זה, מי מחלק? מי משלם על זה? ההורים לבד. של הספורטאים? או שאתה לבד, כן, אם אתה יותר צעיר, ההורים עוזרים. אז בגלל זה הרבה- אנחנו צריכים להזמין לפה איזשהו נציג של עירייה ולשאול אותו את השאלות האלה, למה זה קורה ככה? עזוב. באמת עירייה לא מעניינת אני- בהתפתחות הספורט. אז בוא אני אגיד וזה. לך משהו, אני גר ברמלה, ואני זוכר לפני איזה שנה ומשהו, הלכתי לעירייה במשך חצי שנה, אני זוכר את הסיפור הזה. כל יום היו אומרים לי משהו אחר. לא, תפנה להוא, תפנה להוא, תפנה לזה, אתה בא לשם. תחזור כן, לזה. יש לך מקום, כמו שלי ולך, אתה זוכר. נתנו לנו כן, היינו מקום, גם פעם. 50 מטר, שזה גם קפוארה, גם ריקודים סלונים, גם ג'ודו, גם זה, ואתה צריך לקלוט את ותתפוס את השקים. השעה שלך את הזאת, וזה שם יהיה לך אגרוף. איך אפשר לעבוד ככה? איך אפשר להכשיר מישהו? זה מה שאני אומר, אין מוטיבציה, יכול להיות אין מוטיבציה. שבגלל זה אנחנו דיברנו שאותו פנים, שאנחנו רואים אותם בתחרויות, אותו בני אדם, שפשוט כבר מכורים ולא צריכים שום מוטיבציה אחרת, חוץ מזה שהם אוהבים את האגרוף. אבל... כן, או שצריך לנסות לשנות את הגלגל. רגע חבר'ה, אבל הפלוס, לא דיברנו על הפלוס. אני חושב בתחום שאין הזה. פלוס. יש פלוס. מה הפלוס? כשאני הגעתי היה עדיין הנוער התאגרף, וראיתי בנוער כמה חבר'ה, יש פוטנציאל. ששנה הבאה הם ייתנו קונקורנציה טובה לחבר'ה הבוגרים, לאותו פנים הישנות שאני ראיתי, יש בנוער, יש לנו כמה חבר'ה שיכולים לתת קונקורנציה טובה. וזה פלוס באליפות האחרון שראיתי. כן, אבל זה תלוי כמה זמן הם יישארו. תלוי כמה זמן אם הם הם יישארו. לא ינשרו, אם הם לא כי יראו- אחרי שעכשיו ענית לי על השאלה, יש מצב שהם לא יישארו, ילכו למכור את המכוניות. לא יודע. אם הם לא יראו או איזשהו ילכו משהו, לקפוארה. הם יכולים גם לעזוב את זה. זה קורה הרבה. לצערנו הרב, זה המציאות. עוד עבודה? בוא נסיים במשהו חיובי. כי אנחנו סיימנו בנקודה בשלילי? לא כל כך, כן. אני חושב, יפה, זה כבר התחלה טובה, אח שלי. אני חושב אתה חושב. שבסופו של דבר נשים רגע את הכסף ואת כל העניין, מספיק שבן אדם גם ילך לשנה, שנתיים, 3 לעשות אגרוף קלאסי, השנתיים, 3 האלה ייתנו לו לכל החיים הרבה כלים. דברים שהוא ילמד על עצמו, דברים שהוא יקבל, הכלים שהוא ידע מבחינת הגנה עצמית, מבחינת חשיבה, מזה שהוא יכיר חבר'ה, בואנה, אני עכשיו חושב על זה, החברים הכי טובים שלי זה כן. לחיים שלי, זה מהספורט. כן. שמה 100%. אני מוצא, אבא שלי תמיד היה אומר לי, אתה רוצה אנשים שיהיו באותו ראש, אתה תמצא אותם במכון. 100%. כן, זה ככה. לא יודע, לפחות אצלי כשאני מאמן קבוצות, או כשאני התאמנתי, יש את הכבוד ההדדי, יש את הלחיצת יד,
יש דברים שמעבר, שלא מקבלים אותם ברחוב. ברחוב להפך, מישהו ינסה להוריד אותך, מישהו ינסה להשפיל אותך, מישהו בכוונה ידרך עליך. ושם להפך, אם אתה נופל, ייתנו לך יד, ינסו לעזור לך, ינסו ללמד אותך. זה נראה לי משהו שעד שאתה לא מגיע לנקודה ומרגיש את מה שאני אומר, אתה לא מצליח להבין את זה. ולדעתי, זה פספוס של כל ילד או של כל אותו הורה שלא דוחף את הילד שלו לעניין הזה שנקרא אומנות לחימה. ספציפית אגרוף קלאסי. כן. העיקר פה לא להגיע למצב שהאבא או אמא רוצים לעשות מהילד מה שהם לא הצליחו לעשות בעצמם. שלא ייכנסו לטעות הזאת. נכון. שאם באמת הם רואים שהוא רוצה להתפתח כזמר, לא יודע. צריך לדחוף אותו בעניין של הזמר? ולא לעשות ממנו מתאגרף, אתה אומר? אני אומר שהחלק העיקרי צריך לשלוח אותו איפה שהוא רוצה, בשילוב של על הדרך. על הדרך. אני מסכים איתך זה לגמרי. ייתן לו כלים, אבל... אני מסכים איתך לגמרי, אני חושב שזו נקודה מאוד חזקה, גם בהכוונה של ההורה לילד, שבאמת, כמו שאיציק אמר, לא לנסות לעשות את הילד משהו שאתם לא הצלחתם. אם אתם רציתם להיות עורכי דין, אל תנסו לדחוף לילד שלכם להיות עורך דין. אם הוא רוצה להיות צייר, תנו לו להיות צייר. בשילוב שתיתנו לו גם אופציה ללמוד. כן, יכול להיות צייר שהולך לאגרוף, יכול להיות, לגמרי, לא יודע, או רקדן מתאגרף. שהולך לאגרוף. כן. אני בהתחלה שלפתי, אמא שלי בגיל 5 שלחה אותי לריקודים. רקדתי. אני זוכר, סיפרת לי. ב-13 הלכתי לאגרוף, ורקדתי גם עוד שנתיים בזמן שהתאגרפתי. דרך אגב. ומה זה נתן לי? עם חבר'ה שהגעתי איתם, אחרי חודש כבר לא שמתי לב עליהם בכלל. סליחה שאני קוטע הם אותך. כבר היו בקבוצה של המתחילים עדיין, ואני כבר בקבוצה של המתחילים בגלל הקואורדינציה שלי. בזכות הריקודים. וסילי למצ'נקו גם התחיל בתור רקדן, ריקודי העם. בטח, ריקודי העם. לגמרי. וזה לדעתי נתן לו את הקואורדינציה עם הרגליים, אחד הטובות בעולם. 100%. אז שזה לא סותר. אצלי גם, אני לפני שהתחלתי להתאגרף, הייתי בטניס. הייתי הולך לשעתיים משחק טניס, אחרי זה שעתיים אגרוף. ככה התחלתי. ככה נבנים לוחמים. רגע, איך קראנו לפודקאסט? וואי, האמת שכחנו על השאלה הזאת. איך קראנו לפודקאסט? בוא ננסה שהחבר'ה הצופים שלנו יכתבו לנו בתגובות. חברים, מה הם חושבים? מי שצפה, תכתבו לנו בתגובות מה השמות לדעתכם הכי נכונים שיכולים להועיל ולהישמע טוב לפודקאסט הזה. ובמיוחד, הפודקאסט עצמו, המטרה שלו. מה הייתה המטרה? מה אתם חושבים? אני חושב להעיר את המתים. מבחינת שיבינו שיש ענף ספורט שבעיניי מכל הענפים שיש בארץ, אם זה אגרוף תאילנדי, ג'ודו, ג'יוג'יצו, MMA, שבעיניי הוא צריך להיות הדובדבן שבקצפת, הוא בתחתית. לדעתי. אז מי האורחים יהיו? האורחים הבאים בהמשך. קודם כל אני רוצה להגיד שממש נהניתי בפודקאסט הזה. היה לי זה הדדי, שעה טובה. באמת, היו פה שיחות מאוד מעניינות. כן, כי מעניין גם להזמין חבר'ה מענפים האחרים, מהנהלת של העיר, מעירייה. לא נגיד שמות, זה מאוד מאוד מעניין אולי גם מהאיגוד. לדבר איתם ולמה זה באמת קורה ככה במדינה שלנו. אולי גם מהאיגוד. שלא כל כך משקיעים. מהאיגוד של האיגוד. מהאיגוד, כן, יש לנו קשרים, ברוך השם, אפשר להזמין גם. אפשר להביא גם לוחמים, לוחמי MMA, מאמנים. כן, ולשאול אותם איך אצלהם זהו. גם באליפות MMA בארץ, גם מדליה וגביע, וזהו. בארץ אני חושב שכן. למרות שג'ודו אני יודע שנותנים קצת... תמריץ? כן. כן. לפחות נותנים ארוחה זוגית במקדונלדס, זה עדיף מכלום. אחרי השקילה. כן. חשוב מאוד. בסדר, תודה רבה לכם. תודה רבה לכולם. תודה רבה לכולם. דניאל, תודה לך באמת שאספת אותנו. זה לא אני. השם הזה. יפה. זה אני חושב סיום. יאללה חברים.